המפכ"ל יעקב שבתאי הודיע כי אין בכוונתו להמשיך בתפקיד שנה נוספת בתנאים האלה, כך הוא אומר. הוא מצטרף אלינו עכשיו ניצב בדימוס יעקב בורוסקי, לשעבר מפקד מחוז צפון. שלום לך. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. כשהמפכ"ל אומר בתנאים האלה, למה הוא מתכוון? לאיזה תנאים? המפכ"ל לא יכול להציג שום תנאי. ההחלטה על מינוי או על הערכה היא של הממשלה. ההחלטה הזאת היא לא של הממשלה כולה, היא החלטה שהממליץ הוא השר לביטחון לאומי. הממשלה יכולה לאמץ את ההחלטה ויכולה לדחות אותה. לכן אין שום תנאים, להפך, גם לא צריכים להיות. המפכ"ל מסיים קדנציה, 3 שנים, כדי להאריך שנה נוספת צריכה להיות סיבה מיוחדת. האם אנחנו בעיצומו של איזה פרויקט מוצלח, ואנחנו עכשיו ממש מסיימים לפעול נגד הפשיעה המאורגנת, רמת המשטרה היא גבוהה. רמת המשטרה היא גבוהה? אני אומר את זה בציניות כמובן, צריכה להיות, אוקיי. צריך להיות איזשהו טריגר דרמטי, לפיו מעריכים בעוד שנה. אבל הוא אומר שהוא לא יכול לעבוד בתנאים האלה, שמציבים עליו כנראה אי אלו מכשולים או אתגרים שמאפשרים לו להילחם באותם דברים שציינת. להילחם באמת, לא בציניות. לכן אני אומר, כאשר את מסכמת קדנציה של 3 שנים, וכוללת בתוכה את אסון מירון, שעדיין הוועדה לא אמרה את דברה, והמפכ"ל עצמו הוא אחד המוזהרים בה. שומר חומות, פשיעה משתוללת ברחובות העיר. איך תראה ממשלה אם היא עכשיו תאריך שנה נוספת? מה היא תגיד לציבור הרחב? יש פה הישגים יוצאי דופן? עכשיו אנחנו אולי למדנו ונעשה את הדברים אחרת. לכן אני חושב שהשיח ועל התנאים הם לא קיימים. השר לביטחון הפנים או לביטחון הלאומי הוא הגורם הממליץ. לעניות דעתי, הלא קובעת כמובן, הוא לא יביא את זה לממשלה, ואם בטעות הוא יביא את זה לממשלה, אז הממשלה אמורה לא לאשר, אחרת היא לוקחת ונותנת אחריות במקום שמי שצריך לבצע את הדברים זה מפכ"ל המשטרה. אני חייב לשאול אותך, אנחנו אומנם לא התכנסנו בשביל זה, אבל בוודאי ראית את התמונות של ההתנגשויות בין המשטרה לבין הדרוזים בצפון. כשאתה רואה את זה מהצד, ניצב בדימוס, מה אתה חושב? אמרתי בעבר, אני אומר גם היום, הכביש הוא לא זירת ההפגנות, והדרכים להפגין הם דרכים מאוד ברורים. יחד עם זאת, מפקד בהפגנה, צריך לשקול שיקול אחד, לא 10 שיקולים. שיקול אחד פשוט, שאומר, אני צריך לוודא שכל המפגינים וכל השוטרים חוזרים הביתה בשלום. כלומר, אז ההחלטה שקיבל עמי אשד, שאולי יצרה תקדים לגבי ההפגנות, הייתה החלטה נכונה לדעתך? כי כל השוטרים וכל המפגינים חזרו בשלום. זאת לא החלטה נקודתית, צריך להסתכל עליה במכלול. האם ההחלטה הזאת מוסיפה להרתעה של שלטון החוק? האם ההחלטה הזאת לא מוסיפה לשלטון החוק? זה שחזרו בשלום זה דיון אחד. הדיון השני הוא איך נערכו. האם היו מספיק כוחות לפזר? האם עשו את כל המלאכה, את כל הפעולות שהיה צריך לעשות? אני אומר שבאופן רעיוני, אנחנו הידרדרנו למקום שבו הכביש הפך להיות לזירת הפגנות, והיום זה מפגינים א', ומחר כן. זה מפגינים ב', ובנקודה הזאת צריך מאוד להקפיד, כי ההרתעה של משטרת ישראל שחוקה ולא קיימת. ניצב בדימוס יעקב בורובסקי, לשעבר מפקד מחוז צפון, תודה רבה לך על הדברים הללו. צהריים טובים.